בחרתי את השיר האמת, והיה שם עוד שיר שתפס לי קצת עין, והכנסתי משורה ממנו. האמת מדברת על עצם הוויה של החיים. זאת אומרת, האמת לא האמת ושקר, אלא האמת של מה נכון לעשות בעולם. זאת אומרת, מה דרך האמצע, מה טוב בעינינו. כל ואף אחד לא כותב את זה באמת למגירה. הוא מת שזה יצא מהמגירה ויעוף למעלה. אבל הכתיבה עצמה היא באה מהבאה של רגש, של, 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 של פה, פה. הורדתי דמעות, זה מספיק. שלושה שירים שכתבתי אחרי טיול בנחל יגור עם חבר שלי, שממש צעדתי צעדים בטבע ונורא התרשמתי מהטבע. וממש הייתה לי איזו חוויה מיסטית כזאת, וכתבתי שלושה שירים. ושיר הלחינה שיר והוסיפה מהבית השני משהו. תחושת מלאות, ואני שמש זה תחושת מלאות כזאת, ממש איזו שלמות כזאת. שזה נורא נדיר בשבילי, אבל כאילו התמלאתי מהטבע. מקום שבו אתה משלים עם עצמך, שוב, הכל במקום דבר לא מיותר בי, עם כל הכשלים או הדברים שאנחנו לא הכי משלימים איתם, and we shine, כאילו אנחנו בעצם במרכז. להביע איזשהו כעס, אבל נשאר סוג של נעול בפנים. אין לך באמת את היכולת להשמיע את הקול הזה ולהוציא אותו החוצה. שהקול שלך יגיע למישהו ושמישהו יבין אותך, אבל זה גם לא רק בתור אומן, בתור בן אדם. אתה רוצה שמה שאתה אומר, אנשים יבינו ושאנשים שאתה אוהב יעטפו אותך ויגידו, אני כאן בשבילך, אני מבין את מה שעובר. לראות פתאום משהו שהוא כל כך אישי שלך, הופך כמו נחלת רבים כזאת, וזה לא משהו שעובר איזה, שלא דוחים אותך על זה שאתה מדבר את האמת שלך. פתאום אתה רואה שאנשים מקבלים את זה, ואפילו נותנים לזה מקום.